אנחנו כבית ספר, כמערכת, נבנים מתוך החוזקות שלנו שנה אחר שנה, ואחת החוזקות הבולטות שלנו היום בתחום הטיפול בפרט, אין ספק שזה תוכנית פותחים עתיד, זה ליווי של התלמיד בפן הלימודי, חברתי, אישי, משפחתי. לי כיועצת זה מסייע רבות, כי אני אחת פה ויש צרכים מאוד גדולים בתחום הרגשי. פותחים עתיד, קודם כל, יש בו הרבה דברים נפלאים. אם זה הטיולים, אם זה המסיבות שעושים, מוצאים את הפחדים של הילדים, זה באתגרים שעושים להם של הספורט, ולהיות ביחד זה דרך נפלאה. כמו לזרוק אבן לתוך מים, שזה יוצר אדוות. וכך בעצם פותחים עתיד, יוצרת מעגלים סביב הילד. החל מהמעגל האישי, המשפחתי, החברתי, הלימודי, וכך הלאה זה מתרחב. והילד במרכז, הילד עטוף. פותחים עתיד בשבילי זה דבר שעוזר לי בחיים, שאני יכולה ללמוד ממנו המון דברים. בכלל, פותחים עתיד זה, הייתי רוצה שישאר לכל הזמן. אתם פותחים לי את העתיד. התחלתי את הקשר שלי עם קליבלנד, כיתה ה', אני חושב שזה היה. נרשמתי לתוכנית שנקרא פותחים עתיד. לא, הייתי ילד שלא כל כך הסתדר בבית ספר, לא הסתדרתי עם הילדים, לא ממש אהבתי להיות בבית ספר. הייתי צריך תשומת לב שלא קיבלתי. הייתי בטוח שכל הדברים, כל הקשרים שאני לא מצליח ליצור זה בגללי. עכשיו הבנתי, אחרי הנקודה הזאת הבנתי שוואלה, זה לא רק אני. נכון, זה גם אני, זה גם החברה סביבי, אבל זה לא אני הדפוק, זה משהו שאני יכול לתקן. פעם השנייה שאני פגשתי את קליבלנד, הייתה תוכנית נוער, שמנהיגות נוער פה, בשיתוף של עמק המעיינות והנוער של העיר בית שאן, ולמדנו כיצד לבנות קהילה, כיצד לבנות פרויקטים בקהילה, ואיך ליצור דברים ביחד. לקחו אותנו לקליבלנד, כדי שנראה איך קהילה עובדת. הייתי שם השבוע, ו... פגשתי שם אנשים מדהימים, ואני ראיתי מקומות ושמעתי וראיתי דברים שבחיים לא חשבתי שאני אראה. יש שני משימות לכל אחד כאן. חוויה עם קליבלנד, חנורה העצים אותי, כי אני הולך בקניון, ופתאום איזה אימא של ילד בגן עוצרת אותי ואומרת לי, הבן שלי סיפר לי שעשית ככה וככה וככה, ובכל מקום מזהים אותך, ויש לך חברים בשפע לכל החיים. אם לא הייתי מגיע לקליבלנד, לא הייתי נפגש איתם, הייתי במקום אחר לגמרי. ואני לא חושב שלטובה. אתה יכול גם לתקן.